נשאר עם מערכת הביטחון בצהל, מזהירים את איראן מפני פעולת נקם בשל התקיפה בבסיס הסורי, שבה נהרגו שבעה אנשי צבא איראנים ומיוחסת לישראל. ראש הממשלה בנימין נתניהו התייחס היום למאבק בטרור ובאיראן במסגרת הדברים שנשא בטקס ההזכרה לנופלים בשירות החוץ במשרד החוץ. הטרור חוצה גבולות, והיום זה הטרור האכזרי בחסות איראן, שהייתה גם אז, ובחסות דאש. אין יבשת ואין ארץ שפתוחות מפני הטרור. מה שעלינו לעשות הוא לעמוד נגדן יחד, להקים סכר איתן של העולם התרבותי נגד שיטפון הרדיקליות. מחוללי הטרור מריחים חולשה, אבל באותה מידה הם מזהים עוצמה. בעוצמה ובתקיפות נבלום את הטרור. כתבנו הצבאי נועם אמיר, איזו פעולת נקם המתכננים? לפי מה שהאיראנים כך מפרסמים, הכיוון שלהם הוא או לשלוח נחיל של כטב"מים חמושים במטרה לבצע פיגוע על מטרות צבאיות, או לשגר טילים מדויקים על מטרות צבאיות. זה מה שהאיראנים לפחות מפזרים בכל ערוצי התקשורת שמזוהים איתם. ותראי, צריך להגיד, דנה, ביממה האחרונה אנחנו עדים להתנהגות לא שגרתית של צה"ל. גם אתמול החצי ציטוט שהוחלק לא הוחלק לתומאס פרידמן בניו יורק טיימס, שבו בעצם צה"ל מאשר את התקיפה ב-T4, באותו בסיס מאוד משמעותי של האיראנים. והיום צה"ל בוחר לפרסם תמונות שמראות עד כמה איראן מבוססת בתוך סוריה. בין היתר תמונות של צייטל, אזור שממנו משגרים את הכטב"מים. את מפת סוריה אפשר לראות על המסך, בעצם נקודות שצה"ל מראה לסורים, הנה אנחנו יודעים איפה אתם נמצאים ואיפה האיראנים נמצאים אצלכם. דיר אזור, בסיס איראני לכל דבר, ושדה תעופה איראני בסוריה. כל אלו, ישראל אומרת לאיראן, אלו הם יעדים לגיטימיים. אם אתם תעזו לתקוף אותנו, אלה יהיו המטרות שלנו הבאות כתגובה. וזה המסר הברור. לצד זה, בעצם בא ישראל ואומרת לאיראנים, אנחנו מבינים שאתם מבוססים, אנחנו מבינים שיש לכם ממש חיל האוויר שלנו, שאפילו מפרסמים תמונה של מפקד חיל האוויר האיראני בתוך סוריה. בהקשר הזה, בצהל מעלים כוננות. אין דרך אחרת לתאר את זה. זה לא רק מערכות הגנה אוויריות שנפרסות ונערכות לכל איום. אגב, פרוסות כבר כמה ימים בלי קשר לאירוע הזה. זה, שימי לב, מבטלים היום אחרי הערכת מצב השתתפות של מטוסי קרב F-15 בתרגיל בינלאומי באלסקה, ומשאירים אותם בארץ בגלל הכוננות הגבוהה וחשש שיצטרכו להשתמש בהם. אמנם שולחים מטוסים אחרים, פחות מבצעים, אבל אני לא זוכר דבר כזה לאחרונה. אז מה הערכות? שיום הזיכרון, יום העצמאות יעברו בשקט? הערכות הן שהאיראנים רוצים להגיב, וצהל מבין את הדבר הזה. אני מאוד מקווה שיום העצמאות יעבור בשקט, זה תאריך סמלי מאוד לאיראנים לבצות איזשהו אירוע. יש שלושה תרחישים על השולחן. התרחיש הראשון, שבאמת האיראנים ינסו לעשות איזשהו פיגוע, הם ימדדו את הקצב שלו ברמת הכאב, יש טבלת כאב של ממש, ושם בעצם אנחנו נדע מה הם רוצים. לפי סף הכאב, כך ישראל תגיב. מישהו מתישהו יצטרך להחליט לעצור את זה. שאלה אם זה ייצר אחרי יממה, אחרי שלושה ימים, כן. או אולי לימות קצת יותר ארוך. רק נגיד שדובר צהל מגיב לנו על הנושא של המטוסים, ואומר שהשתתפות חיל האוויר לראשונה בתרגיל ה-Red Flag באלסקה תתקיים כמתוכנן במהלך חודש מאי, אבל לאור הערכת מצב, בחיל האוויר הוחלט להתאים את השתתפות המטוסים בתרגיל. כאמור, ה-F-15 נשארים כאן בכוננות, מטוסי ראם יטוסו לשם. כן, בהחלט מדהים.